היי רועמר, מתי אתה נותן לי משהו כזה? קל. אוקיי. על החמישי. איזה מבצע. וואי. אוקיי, אנחנו על זה? יש לנו את זה, בטוח. 3, 2, 1. וואי, אף פעם לא ראיתי עוד שכבה כזאת. לא, מרימה את המבצע של השמחות. ואתה לא יכול להישאר אדיש. לא, אחת איכות את זה אתה תרגיש. בשיעורים ישנות בספסלים כולם יושבות, אבל את המבצע כולם פה מרימות. המבצע של השנה הולך להיות שמח, איזו אווירה. המחנכות פה על רמה, הילד חביב והמורציה. תמיד כולם קראו לי השכבה הכי טובה, והיום נוכיח זאת הייתה התחלה. תגידו איזו הפיכה הולך להיות, חטא הדר הולך להיות רחוק. אבל באולפנה אפשר לראות השמידית חושבות להן שוקדות, השביעית סתם מופרעות, והשישית אחת מיותרות. עליי זה חמישי. כבר שנים מתחננים, חמישית הגיעו, התחילו שיפוצים, הדלת גדלה, עבור משהו קצת, הרסנו. חמישית שנית, תכננו השוואה, אבל בסוף תהיו גיבושים אלונקה, המדריכות הכי טובות, נועה וחיה מלכות. תמיד כולם קראו לי השכבה הכי טובה, והיום נוכיח זאת הייתה התחלה. תגידו איזו הפיכה הולך להיות, חטא הדר הולך להיות רחוק. ועכשיו הגענו לסיכום, כולן משריינות עכשיו בלום, את התאריך אתם יודעות, הכי חשוב שתגיעו רעבות.